מה השאלה? כשאני הולכת בדרך שאתה מציע, אז לפעמים כאילו אני מרצה, פתאום אני מבינה דברים ואני יודעת לשאול שאלות וכאילו אני מרגישה שזה בעיר. אוקיי. ופתאום כאילו הכל אלה כלום. אין... אני לא יודעת אפילו מה לשאול. אפילו אם אני שואלת, הכל לא ברור כאילו. אז מה את שואלת? את רוצה להבין את התופעה? הנושא פשוט, אוקיי? אנחנו מדברים בעיקרון על תהליך של הבנה שכלית, אוקיי? תהליך של התבוננות לתוכך. עכשיו, הרעיון הוא פשוט. בן אדם נמצא באי הבנה מלאה. כאילו, הוא לא מבין באופן מלא את עצמו. באופן מלא זה... שנייה. בן אדם יוצא ממקום שהוא מבין את עצמו באופן חלקי בעצם. ואז הוא מנסה להבין את עצמו. עכשיו, איך בן אדם מנסה להבין את עצמו? על ידי שהוא שואל שאלה. הוא שואל שאלה, למה אני עושה ככה? למה אני רוצה? ואז מה קורה שהוא שואל שאלה? הוא מקבל תשובה. אוקיי, עכשיו, ברגע שהוא מקבל תשובה, הוא חווה כאילו מילוי. הוא חווה שכל חדש, יש לו התגלות של שכל חדש. אבל תמיד, תמיד, זאת אומרת תמיד, ב-100% מהמקרים, אחרי שחווית המילוי, עכשיו אתה תחווה עוד שאלה חזקה, שתשכיח ממך, את התשובה שקיבלת. זאת אומרת, אתה כבר לא תהיה בחוויה שאתה יודע, אתה תהיה בחוויה שאתה לא יודע. זה כמו במצרים, בסיפור, יש משהו שאומר, ויקום מלך חדש שלא ידע את יוסף. זאת אומרת, שכאילו בא מישהו ששכח בכלל שהיה פעם יוסף. מה הכוונה? הכוונה היא שאם טוב לך מזה שמצאת תשובה, אז כשאתה נכנס לשאלה, עכשיו אתה בהפוך ושכחת כבר שהיה טוב לך מרוב שאתה בשאלה. עכשיו, למה זה? שאלה, אי הבנה זה נקרא שאלה. אתה בהבנה, אי הבנה. הבנה, אי הבנה. הבנה, אי הבנה. עד שאתה מגיע לסוף, שאז אתה מבין שהכל אחד. עכשיו, שימי לב למשהו מעניין. להגיד שאתה מבין שהכל אחד, זה בעצם דבר ויפוכו. למה זה דבר ויפוכו? כי הכל אחד זה בעצם לא להבין. להגיד, זה וזה זה אחד, אז אתה לא מבין, אז אתה כאילו לא מבין. עכשיו, בקצה האחרון, להבין שהכל אחד ולא להבין שום דבר, זה כבר אותו דבר. זאת אומרת, אתה נמצא בהבנה, אי הבנה, הבנה, אי הבנה, הבנה, אי הבנה, עד שאתה מגיע למקום שבו אתה מבין שזה אחד ולא מבין שזה שתיים. שזה בעצם אותו דבר, אבל בסוף באחרון אין יותר הבדל בין מבין ללא מבין. כן, מה להבין? אבל עד שאתה לא מגיע לסוף שבו אתה... מבין את הלא מובן, שזה כאילו אתה הכי חכם והכי משוגע פה זמנית, עד שלא הגעת לשם, תמיד יש לך את המחסום. עכשיו, מה קורה? עכשיו אני רוצה לתת דוגמה. עכשיו אני רוצה לתת דוגמה. חוויה של מדרגות, כאילו, כבר מתקבקר פה לסנטר, שהיא חובה, בוא נתבונן בזה, עכשיו סתכלו. בן אדם נגיד עושה פעולה, שואל את עצמו, למה אני עושה את הפעולה? קופצת לו תשובה. אתה עושה את הפעולה כי משהו מסוים. אז הוא אומר, או, הבנתי, הבנתי את עצמי. אז הוא ממשיך להתבונן, ואז הוא פתאום אומר, אבל למה אני רוצה את זה? אז הוא פתאום חוזר למקום של בלקאוט, רגע, אני לא מבין למה אני עושה את זה. הוא פתאום כאילו לא מבין. מרגע, אני לא מבין את עצמי, לא מבין את עצמי. ואז הוא שואל, רגע, אז הוא שואל עוד פעם, למה אני עושה את זה? אז הוא מקבל תשובה אחרת. אומר, הבנתי. ואז הוא עוד פעם מתבונן, למה אני עושה את זה? לא מבין. אוקיי, עכשיו, מה קורה? הבן אדם חושב בטעות, אומר, רגע, מה יצא לי מזה? כאילו, מה יצא לי מהשאלות שלי, בכל מקרה נמצא באותה נקודה. נכון? למה, מה יצא לי מזה שהבנתי, אם בכל מקרה אחר כך אני פעם חוזר לא מבין? כן, כן, יפה. וזה מה שאת טועה, זאת אומרת, שוכחים. את לא שוכחת כלום, את פשוט עולה מדרגה לדרגה. זה כמו נגיד שאת, לדוגמה, נגיד, את נגיד נלחמת בחגורת צובה, בלוחמים חלשים. אז את מנצחת אותה, זאת אומרת, ניצחתי. עכשיו מביאים לך יותר חזקים. עכשיו, ואת לא מצליחה לנצח אותם, אז מה זה אומר? ששכחת? את לא שכחת, את ברמת קושי יותר גדולה. אז את מנצחת אותם, ואז עוד פעם מביאים לך מישהו דרך הזאת. את אומרת, רגע, אבל מה יצא לי מזה? לא התקדמתי לשום מקום. התקדמת. כי עכשיו יש לך רמת קושי יותר גדולה. זה תמיד ככה. זאת אומרת, האי-הבנה של השני הוא ההבנה של הראשון. זה בדרגות. זאת אומרת, יש מישהו, נגיד את לדוגמה, ביחס אלייך לפני שנה, אם ניקח את כל מה שאת לא מבינה היום, זה שכל מאוד גדול ביחס למה שהבאת לפני שנה. זאת אומרת, אם ניקח את כל השאלות הלא פתורות שיש לך היום, וניתן אותה מתנה לך לפני שנה, זה אומר שהתקדמת.
כי גם כדי להבין את השאלות האלה, גם בשביל זה צריך שכל. עכשיו, בן אדם אומר, מה יצא לי? אני בשאלה. אבל גם כדי להבין את השאלה, אתה צריך שכל. זאת אומרת, השאלה היא עצמה התקדמות. זה שעכשיו יותר, נגיד, בן אדם מתבונה פנימה, פתאום יותר רע לו, ויותר רע לו. אבל זה לא שהידרדרת. אתה פשוט יותר עמוק נמצא. אתה יותר מתקרב לשורש, אתה יותר מתקרב לשורש. מה הבנת? תסביר. הבנו את הנקודה הזאת, וככה זה ממשיך. בהכרח, עד, וגם אם אתה שואל את אותו שאלה, גם אם הייתה לך שאלה, נגיד, מי ברא את העולם, היה לך תשובה, ואז בסוף ראית שהתשובה לא נכונה, ועכשיו אתה שואל עוד פעם מי ברא את העולם, גם אם זו אותה שאלה, ואפילו אם אתה חוזר על השאלה והתשובה עצמה כמה וכמה פעמים, מי ברא את העולם? אלוהים. דוגמה, נגיד מישהו אומר, האם יכול להיות שהעולם נברא מעצמו? לא יכול להיות. אוקיי, אז אלוהים ברא אותו, אז הוא אומר, רגע, אולי נברא מעצמו, אז הוא אומר לעצמו, אוקיי, רגע, אומר, אבל לא יכול להיות שנברא מעצמו, אלוהים ברא אותו. אפילו כשאתה עושה פינג פונג בראש שלך, גם בזה יש התקדמות. אומר, מה התקדמתי? אבל רק העברתי את המחשבה מצד לצד. גם בזה יש התקדמות. עכשיו, בדימוי, נגיד שאתה מבשל, מתגן משהו, ואתה הופך מצד לצד, זה התקדמות. זה תמיד התקדמות. זה התקדמות תמיד. כי למה? כי כשאתה מגלגל את המחשבה הזאת בפעם העשירית, זה לא דומה להתבוננות שלך כשגלגלת אותה בפעם הראשונה. או לפני שגלגלת אותה. זאת אומרת, גם אפילו חזרת על אותו שאלה, אפילו סתם קראת את אותו פסקה בספר עוד פעם ועוד פעם ולא הבנת אותו, אפילו עם אותו שאלה, אבל שאתה לא מבין אותו אחרי שקראת אותו 20 פעמים, אתה יותר קרוב לפתרון מאשר אם בכלל לא קראת אותו. לכן, עכשיו, ומוכרח שתמיד תהיה בחוויה של אי הבנה, אבל בתוכך, כשאת אומרת, אני עברתי, כשאת אומרת שעברת לחוויה של אי הבנה, תמיד יש לך גם חוויה של הבנה חלקית. כי זה לא שאת פתאום שכחת הכל. יש בתוכך משהו שאת מבינה, משהו שאת לא מבינה. ופעם זה דומיננטי, פעם זה דומיננטי. זה לא שאת שכחת את... תראי, כשאת מבינה אחר כך, את לא צריכה להיזכר במה שהבנת קודם. את מבינה כמו משהו חדש. זה כאילו כל פעם בונים חדש, בונים חדש. זה לא שאת שוכחת את הקודם. לא, זה מין כמו ערפל נראה לי. נכון, אבל ככה זה עובד, נכון. ככה זה עובד, אתה תמיד מתמודד עם קושי יותר גדול. שאלה שלי, למה להתעסק עם העולם הלא ידוע, ולא להתעסק עם העולם הידוע? זה תכף בנפרד. שנייה. אוקיי. מה הבנת לגבי זה? שאפילו שנדמה לי למשל, שיש ערפל או אני לא מבינה, למעשה כאילו הגעתי למצב אחר. לערפל חדש. לערפל חדש, ששם אולי... לא, כן, כי יש ערפל, יש ערפל, אבל את יותר קרובה לפנימי. נגיד שאתה חוצב מנהרה, אתה חוצב, בסדר? אתה בתוך האדמה ואתה צריך לצאת החוצה, ואתה מתחיל לחצוב. אתה מוריד, אתה כאילו קודח, ואז עכשיו אתה מפנה את הסלעים, אבל מה יש אחר כך, מה אתה רואה? עוד סלעים. אתה אומר, רגע, אבל מה יצא לי? אבל הנה סלע, אבל אתה אומר, אבל זה הסלעים, שאיך הסלעים? לא, הסלעים הקודמים נמצאים בצד. אתה רוצה להסתכלי אחורה, תראי שמה שלא הבנת קודם כבר, הוא כבר לא מעניין אותך. כאילו, הדברים שלא הבנת אתמול, את כבר נמצאת אחרי שהבנת אותם. זה לא ש... כאילו, את כבר בעומק חדש, את כבר במקום אחר. עד שלמה מגיעים בסוף? איפה זה נגמר? אני אומר לך את האמת, אני לא עובד עלייך. מה? ולמה זה נגמר שמה? שלא מבינים כלום. ששם אין, נגמר הדואליות, נגמר הדואליות, נגמר המקום של, של ההבנה. את הנושא הזה הבנו? מישהו רוצה להוסיף משהו על זה? איך אתה יודע לך שענית על השאלה או לא, שאתה מבין או לא? בפשיטות. כל זמן שיש לך שאלה, זה סימן שעוד לגעת לסוף.